תעשו שם, תעלו שם. זהו, קליק אחד. בסדר. זה נוצר ממש לפני פחות מ-24 שעות, כאילו עלינו לזום בלילה, אמצע הלילה, אמרנו, נראה שזה הזמן ללכת ולהתחיל לדבר עם המנהיגים של המדינה, ונוצר הרעיון הזה. וכולנו שאמרנו, בטח זה מה שצריך לעשות. בקבוצת הוואטסאפ שלהם הם מכנים את עצמם חסמבה, כי הם צעירים, כולם בשנות ה-20 שלהם. חייהם נקשרו זה בזה במסגרת המאבק נגד ההפקרה וההתעלמות מההורים והאחים והאחיות שלהם בגיהנום של חמאס, בזמן שהקבינט בסוג של שנטי מיירט הזדמנויות משבת לשבת. הם החליטו לנדוד לילה אחרי לילה בין הבתים של חברי הקבינט עד שיצאו אליהם, עד שיסתכלו להם בעיניים ויקשיבו להם לפני שהם מצביעים שוב על מהלכים שממסמסים ומטרפדים עסקה. במבצע הזה הם החליטו להיות השוטר הטוב. שער בגין זה שער בגין, אבל הם הפעם בלי מחאה, בלי התרסה, בלי מגפונים ובלי להזמין את הציבור הרחב להצטרף אליהם. הדבר האחרון שאחותי אמרה לחטופים ששחררו, זה היה תשכחו אותי. ואני שואלת עכשיו, מה הם חושבים? הם חושבים ששכחו אותה שם, שמפקירים אותה. היא הלכה להגן על המדינה, וזה ככה המדינה מחזירה לה. ביום רביעי יואב גלנט לא היה בבית הידוע במושב עמיקם. היה לו קבינט בקריה והוא נשאר לישון בתל אביב. אשתו, קלודין, יצאה אליהם מוקדם יותר. היא אמרה לי, אתם עושים כל מה שאתם יכולים, ואני לא הייתי עושה אחרת. אני הייתי עושה בדיוק כמוכם. אבל אנחנו כאן כדי להסתכל בעיניים ולהגיד, זה לא מספיק לנו החיבוק. מה שאתם עושים כרגע יימדד בתוצאות של האירוע הזה. והתוצאה חייבת להיות שכל החטופים בבית. ההורים של שיר סיגל נחטפו מהבית בכפר עזה. כל זה לאבא שלי. נעשה פיצה עם נרות. אמא של אביבה חזרה מהשבי אחרי 51 יום, אבא של הקית עדיין שם. כשדיברתי עם קלודין, אמרתי לה של אבא שלי שמולד, הוא בן 65, ואמרתי, מה, גם יואב בן 65? ורציתי להגיד לה, אז תדמייני לך. אנחנו מחכים לך ולא יכולים לחכות לחבק אותך ולתת לך את החיים הכי טובים שאפשר לבקש. לשמור על עצמך ועל רוחך. זה עוד רגע נגמר ואתה איתנו. שכולם יחזרו אלינו, הביתה! הסיור של מג"ב היה קצת פחות אמפתי מקלודין. בתי השרים בן גביר וסמוטריץ' לא ברשימת הלוקיישנים שלהם. שם אין להם אפילו תקווה קלושה. זה עצוב כל כך. אבל יש כאלה שאני לא מרגישה שיש להם לב. שמסתכלים לי בעיניים ואומרים, אני אצביע נגד. ואני אומרת להם, אתה תצביע נגד. זה שתצביע נגד זה אומר שאבא שלי נשאר בעזה. אתה תצביע נגד? הוא אומר לי, כן, אני אצביע נגד. באמת, מה תודה רבה, מה זה אחים שלי, מה זה תודה רבה, זה מה שמשנה שאנחנו עם ישראל וצריכים להיות ביחד, לא רוצים את הפילוג הזה יותר. הם יום כדי ליבה, אני אומרת לכם מכל הלב שזה כואב, מה אתם חושבים, מאמי? אני ילד בן 3.5, כל ילד, אני ממש מקפידה. שהם התפללו על כולם בעזרת השם. אני עכשיו הכרתי אותה. זה פשוט מדהים. כאילו, זה היה חוויה חוץ גופנית כזאת, פתאום של השכונות שאני בירושלים מסתובבת במימותו ורוצה להאיץ ולברוח, ופתאום היא מגלה עולם, ועולם מדהים, עם אנשים במגוון דעות. אני הייתי כבר נורמן 15 שעות, וההורים שלי שניהם נחטפו. כן. וכאן עשו, ציבה שיעה. הם חזרו, הם מצאו אותה. יש להם פתאום שאלות של בלי מחסומים, בלי נימוסים. אני מתה על זה. כל מיני כזה... לא הבנתי אז איך אחותך נחטפה עם ימי הצפון. או איך לא היית שם איתה אז? וזה שאלות שמבוגר לא ישאל, כי זה לא מנומס, כי... איך לצלת אותה? ההורים שלי חזרו, ורק שלי עדיין בשבי, ואמא שלי חזרה. אבל אבא שלי גם יחזור. וממש היו אנשים שאמרו לנו, כאילו, אנחנו הולכים לקרוא לו, הוא צריך לבוא לראות אתכם, אני שומעת. יש שם המון כאלה, אנחנו שומעים אתכם, ונקרא לנו הלב, ומגיע לכם שישמעו אתכם. יואו, אנשים פה איתכם, ישר שאלו להוריד צמיחות, קריות, כאילו, וואי. אם זה עוזר לכם, יש לנו כמובן חדר ומיטות. שכונת בית וגן החרדית הייתה הפתעה. תוך דקות נהיה מתחת לבית של אריה דרי וודסטוק. כל השכונה יצאה אליהם באהבה חופשית ולא מותנית, מעגלי שיחה ותבואו אלינו וכל מה שאתם צריכים, באמת. וכל הזמן ירדו מהבניין עוד ועוד מגשי עוגות ותה וספינג' מהחלומות, ותיקחו את הטלפון שיהיה לכם אם תצטרכו משהו, אנחנו פה למעלה, תעלו. והפרשת חלה, נו, מה? ואוכל לקיים מצוות שבת קודש והימים הטובים עם בעלי. Hola,
אבא שלה תחזור. אני אספר לו מה זה. אני יודעת עוד מאוד לעשות בשבילו. זה בחורה שבאמת הופכת את העולם בשביל אבא שלה בכל מישור. בכל מישור. אני לא יודעת עד כמה שמרת מציבות לפני כן, אבל יש לה התקרנות אדירה. מרגלית, הבת של אריה דרי, הגיעה ברבע לעשר וארגנה מעגלי סטייה. ואז הגיעה גם יפה דרי. אריה בבית. אבל אריה לא יורד. בעלי באמת לא ישן. כל היום זה מה שהוא עושה. הוא עושה את המקסימום. אנחנו נמצאים בפלונטר, זה אמיתי. אנחנו מאמינים שרק הוא ישכנע. יעשה את הפון. שהוא בעזרת השם יעשה את השינוי. ואנחנו מחכים מתי הקדוש ברוך הוא יגיד, זהו, עשיתם את המקסימום, אני עכשיו מושיעה. וזה יהיה, ואנחנו לא יודעים, תשועת השם כהרף עין. בתוך כל האהבה האינסופית האמיתית שהורפה על משפחות החטופים, נמזג גם מסר נוסף מבית משפחת דרי. זה לא הממשלה, זה לא הקואליציה, זה אלוהים. בר שמור חשף בצינור איך יפה דרי כבר כמה ימים בתוך קמפיין של העברת האחריות. אין על מי לסמוך, על מי לסמוך זה עליו. תפני לקדוש ברוך הוא ילדה, רק הוא ישחרר את אבא שלך. אם מהמקום הזה תצא הכרזה עם קמפיין, אנחנו מאמינים באמונה שלמה, בשביל להביא את החטופים, זה לא בכוח, כי אם ברוחי אמר השם. אתם חושבים שחמאס עשו את זה? חמאס הוא כלי, אבל מי שעשה את זה היה מישהו לבית הקומנה, שידע את השעה, אבל הוא עשה את זה כאילו היה מנוס. זה מעצבן מאוד ומאכזב מאוד לשמוע עזוב, זה לא רק ממנה. כאילו, מאיזשהו קהל כזה של... הוא עשה את זה בכוונה, יש פה מטרה. והוא יחזיר אותם. ואני אישית... הוא זה אלוהים. כן. ואני אישית, אני אוהבת את אלוהים מאוד. יש לי איתו קשר מאוד טוב. ואני לא מאמינה שהוא רוצה לגרום לי למטרה כזאת, ואני בטח לא מאמינה שהוא רוצה שזה יימשך כל כך הרבה זמן. וכשזה מגיע למקבלי החלטות שמקבלים מהם תשובות כאלה, אז כן, זה מרתיח. כאילו, אתה אומר, מה? זה... בידיים שלכם, זה עליכם, אתם לא יכולים לזרוק את זה הלאה. זה לא הפתרון. וזה גם לא פתרון שאפשר לתת לנו. והיה מאוד מאוד טוב להיפגש איתה, והיא גם ישבה איתנו המון שעות, ושמעה את כל הסיפורים. אבל המשפט שחתם את האירוע הזה, זה לכו תתפללו אליו, תבקשו ממנו, תדברו איתו כל יום. ואני אומרת, נגיד באיזשהו עולם מקביל הוא השם, אז למה אריה דרי לא יכול לבוא לדבר איתנו? שי דיקמן, בת הדודה של כרמל גת, החליטה לא להרפות. אריה דרי מסרב לשמוע, אבל אשתו תשמע את העדות הנוראה של עמית סוסנה על מה שעברה בעזה. עמית הייתה קשורה בשלשלאות למיטה. ובכל יום היה מגיע השובה שלה. לא קל ליפה דרי לשמוע את העדות הזאת, לא קל לשי דיקמן להשמיע אותה, אבל היא חייבת. אבל איך נדע, איך נדע מה המשמעות של עוד יום בשבילם שם? ויום אחד הוא הגיע, הוא הכרח אותם להתחלם. הוא כיוון לנשק, לפנים. היא ניסתה להילחם בו, אבל הוא הרביץ לה, והכריח אותה לבצע בו. היא הייתה מזועזעת, ואני חושבת שאם הבעל היקר שלה מקבל את ההחלטה שמכריעה האם הם נשארים שם עוד לילה, שבלילה הזה הכל יכול לקרות, אז הוא מוכרח לדעת מה המחיר של עוד לילה שם. לכרמל כבר אין אימא, אבל אבא שלה, ששומע את העדות של בת גילה, ויודע שהבת שלו 216 לילות שם, וכל לילה, כל לילה, מה יכול לקרות לה? ואריה דרי נשאר בבית. מה שהיא אמרה זה שאם אנחנו נבוא וממש כאילו נספר את הסיפור, זה מאוד ישחט אותו, כאילו נפשית, רגשית, ואז יהיה לו קשה מאוד. עם כמה שיפה מדהימה ומאוד נעים לדבר איתה, לא היא עושה את ההחלטות בסוף. ובגלל זה גם מאוד מאכזב אותי, כאילו זה שלא מוכנים להסתכל לנו בעיניים. הם חיכו לו עד הבוקר, אבל אריה דרי לא יצא, ומפגש לא היה. תמיד את אבא שלי שם ביום שישי בערב. כאילו דווקא בימי חול אני כזה, בסדר, הוא מבין שאולי מחר זה יקרה ועוד שנייה הוא יוצא וזה, אבל שישי... שבת הכל נעצר. כן.
וגם שם, ממה שהבנתי ממי שחזר, יש קצת אווירה שכאילו לא יקרה כלום בשישי שבת. כן, כאילו נלוזים לסופה שזה... אמא שלכן אמרה את זה. נכון. שהיא מגיעה שישי והייתה יודעת שכאילו היא לא תצמח. שלא יהיה מסע ומתן. כן. החלטנו לבוא למקבל ההחלטות האמיתי והראשון וה... והקובע. איזה זוגות. לא הבנתי ככה. אתם עדיין בטווח שאסור, אבל אנחנו נאפשר לכם איפה שעמדתם שם, אנחנו נאפשר את זה, בסדר? אוקיי. אוקיי. ניסינו. לא באים לריב. אין לך ללכת הפוך. לא באים לריב. השכנים, שהגדר שלהם לא משאירה מקום לספק מה דעתם על בעל הבית הסמוך, הביאו להם גלידה. יואו. נשאר רק לעשות קבלת שבת שקטה, ולהקליט הודעה לתקשורת. ערב שישי, ובדרך כלל ערב, משפחתי, מלא באהבה. משהו שלנו כבר אין 7 חודשים. 217 ימים. התמיכה שאנחנו מקבלים מעם ישראל, הגיע הזמן שנקבל אותה גם מאנשים שמקבלים החלטות. ראש הממשלה, אנחנו פה, מחכים לך. אבל נתניהו לא היה בבית. גם בבית ברחוב עזה בירושלים הוא לא היה. כנראה שהעביר את סוף השבוע בווילה האטומית של פאלי. זה מקל על הידעת שהוא לא פה, כי זה, אני יודעת פשוט שזה לא יקרה. שחרר אותי מהתסכול הזה. ובכל זאת, כן, הייתי רוצה להיפגש איתו. והייתי רוצה להגיד לו את מה שיש לי להגיד לו. כבר בניתי לעצמי את הסטריטים של אם אנחנו פוגשים אותו, אז מה אנחנו אומרים לו. אני יודעת שקצת שיקרתי לעצמי, כי היה לי ברור מלכתחילה שזה לא יקרה. בשבת הגיעו לקיבוץ יד מרדכי. בני גנץ שכר שם בית לאות הזדהות עם העוטף. אנחנו אומרים שאנחנו כאן כמו שהיינו בימים האחרונים חוץ לבתים של נתניהו ושל דרעי ושל גלנט. אנחנו רוצים שיבוא, שידבר איתנו. למה הוא עכשיו משתף פעולה עם זה שאנחנו מקבלים כניסה לרפיח ולא עסקה? אוקיי, מי מדבר? אני ואלה? אני. סבבה. אחת. אני שי, אני בדודה של כרמל גת. בני, אנחנו מצפים ממך לצאת אלינו ולהגיד לנו שהולכת להיות עסקה בקרוב. היום מתפרסם סרטון של נדב פופלוול, וכולנו חוששים, חוששים לנדב וחוששים ליקרים שלנו. אתה יכול להיכנס לבני, בסדר? יאללה, בואו נכנס. וסוף סוף נמצא חבר הקבינט שהזמין אותם להיכנס. אבל מפה אי אפשר לצאת. לא, הם לא נכנסים איתנו לבית. בתוך הבית לא מתלמוד. הם שאלו, הוא ענה באריכות, אבל הם לא יצאו ממנו מעודדים. שאלנו אותו על העניין של תרפוד העסקה, הוא בעצם לא היה מוכן להגיד שזה קרה בכלל. זאת אומרת, הוא לא היה מוכן גם להגיד שזה לא קרה. הוא אמר, יש מצב שפספסנו הזדמנויות וזה, אי אפשר לדעת, אבל הוא לא מוכן להגיד משהו באופן ספציפי. הוא אומר, כשתהיה עסקה, אני מאמין שהיא תעבור. ועכשיו הוא אומר שיש איזו התרחקות. הוא אומר את זה לנו באופן ברור. בעצם עודכם, תקשיבו. הם שאלו עד מתי יישאר בממשלה. עד מתי יצביע ביחד עם סמוטריץ' ובן גביר בעד כניסה לרפיח שמרחיקה את האפשרות שההורים שלהם והאחים שלהם יחזרו. מה הקו האדום שלו? הוא אמר שהוא מקווה שתהיה לו את החוכמה לדעת מתי לשים את הקו האדום. אבל נשמע שהוא א' לא בטוח בזה. ובית, בוא נקווה. בוא נקווה מאוד, כי יכול להיות שכבר עברנו את הקו האדום הזה. המדינה הזאת לא תהיה שווה לחיות בה בלי להחזיר את החטופים. זה חד וחלק. זה האלף-בית של מדינה, לשמור על אזרחיה, ועל אחת כמה וכמה שזה קרה בתוך גבולות המדינה. שהם היו במקום הכי נכון, בתוך המדינה שלהם, בבית שלהם, במסיבה, בכבישים, ברכיבה לפניים, whatever. ואנחנו חייבים לעתיד של המדינה שלנו, את זה שהם יחזרו.